להפך, שכנעו אותך כל אלו שמולך, אנשים שרוצים אוכלים אותך. זה של הילדים שלנו אומרים שאנחנו עדה דמוקרטית, אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו אנשים דמוקרטיים. כי אנחנו יש לנו משפחה ואוהבים לחיות, אבל אוהבים לחיות בכבוד, והכבוד הזה לא יהיה תחת הכיבוש המחורבן שלך, לא יהיה תחת הענן השחור שמשפיע הכיבוש שלך עליו. תתנו להם לחיות, תתנו להם לחיות בכבוד באדמות שלהם, ככה אני אומר לכם, אבל אתם לא רוצים את זה, כי משכנעים אתכם בדברים בלתי יאמר להם, משכנעים אתכם באלימות. כל החיילים שנלחמו בשנת 67 במלחמת יום הכיפור, הם מסתערים על הימים האלה. ותשאלו אותם, כמו פוגל שישב בשבי הסורי, הוא בוכה עדיין שיש לו בעיות נפשיות, ובוכה שעדיין יש לו נפשיות, בעיות גופניות. אני אומר לך, לא רוצה שיקרה לך מה שקרה. אני לא מאיים עליך, אבל אני עוגץ לך באופן, או מזכיר לך, לא יודע איך להסביר לך את זה בעברית, בגלל שאני לא יודע לדבר עברית טוב. אבל אני אומר לך, בן אדם כמוך חייב להילחם. ונכנס ונשאר ונכנס עד הגיע של יפו, ואמר לכם את המסר שלו, כאן אני נולדתי ביפו. ואני אומר לך את המסר שאמר לך אותו. بس لو انك ايدك بتهزيز اصلا الجنود بعد المعركه ايش برت مزيه انت ذا جاي هي هاف سمثينج ان هيز هاند سو وي ثرو ات باك ات ديم دو اوف ذيم اند هي سكيل ذا سكيل يو كان سي ذا بيكتشرز اوف ذا